מצוין, אתם רואים, זה גם כן מפעיל את האזור הזה של הקשת הפנימית, גם הקשת החיצונית, גם הקשת הפנימית, זה מפעיל לו את כל האזור, תלך. זה לאט לאט לבנות את זה. בגדול, פלטפוס אמיתי לא ניתן לתיקון. אלא מה? שכמו כל דבר, אנחנו רוצים להביא אותו עד למצב של האמיתי. כן, מה שאנחנו אומרים, עד ל-DNA, לא... כי כשיש לי בעיה ב-DNA, במבנה, היא גוררת אחרי הבעיה הפונקציונלית שמחמירה את הבעיה. אתם לא תראו הסיבוב הקלאסי. בכל הכפות רגליים שלנו, הצד הפנימי פה קצר, המרווח מפה לפה קצר, אני רוצה להאריך אותו, בטח ובטח ברגל עם פלטפוס. פה תמיד יהיה קצר. אז תעשה את התנועה, נכון, תעשה. עכשיו אני מתייחס אל הכף רגל. אני בעצם, אתם רואים, אני לא רוצה שנהפוך את זה לתרגילים, עכשיו עושים את זה, אלא אנחנו בעצם בהמחשת הגוף, חופש התנועה שיש במפרקים. אז אני כבר, בלי לדבר, ראיתי כל מיני תנועות חדשות. התנועה הזאת זה בכלל התנועה שלי, שאני למד אתכם אותה. היא סוג של הכנה לתנועה הזאת. שוב, זו תנועה שלי, זה המשך של זה. רואים את זה? אני פשוט ממשיך לזה. היי.